אני לא חושב שזה תלוי רק בהסברה שלנו, זה תלוי גם בעמדות של הרבה מדינות מערביות ועיתונות אולטרה, אולטרה ליברלית, חילונית, עולמית, שתמיד התמונות של הרוגים יהיו יותר חזקות מכל הסבר, וכל מה שאתה לא תנסה להסביר לעולם כמעט ולא יעזור. אז אני לא מחלק ציונים, אני חושב שנעשו פה מאמצים גדולים בתחום ההסברה. יכול להיות שאפשר היה לתת ליותר חיילים להתראיין ולדבר על מה שהם חווים שם ולהפיץ את התמונות. טוב, יש טענות לגבי ההסברה הישראלית, למרות שצריך לומר את ההסברה הטובה ביותר עבור ישראל עשה היום איש חמאס שהודעה ש50 ההרוגים הם אנשי חמאס, ואנחנו מודים לך מאוד על על העדכון הזה. אממה, באמת שאלה, תראו, מצד אחד הפלסטינים עובדים עם סמארטפונים, מצלמים ומעבירים ישר למערכות. צהל את הסרטים שלו מעביר רק אחרי יום, אחרי שהם עוברים בדיקה של הצנזורה וכולי. אנחנו נמצאים במלחמה אחרת לחלוטין, בראש דובר צהל עומד, האיש רואה הוא מאוד איש מודיעין, אבל השאלה אם אנחנו לא קצת ישנים בעמידה. אנחנו קצת ישנים, אבל היא התחילה, כאילו... אני חושב שהתחלתי איתה, אבל... אני חושב ש... זה כל הזמן מתחיל איתי, זה נכון. בבקשה, אני ג'נטלמנית. אני מסכימה עם מה שאמר בניהו. אנחנו, כשיש בצד אחד צלף או חייל ובצד השני יש הרוגים, ובכלל אם זה ילדים, אנחנו לא יכולים לנצח. אם אנחנו עושים מספיק בהסברה, התשובה היא חד משמעית לא. אם זה כזה חשוב, לי זה כבר לא חשוב. אני התרגלתי, האום נגדנו, מרבית העולם נגדנו, תן לי להמשיך להגן עלינו ושיגידו מה שרוצים. אגב, אני לא בטוח, אני חושב שיש באמת, נגע בדבר נכון. זוזונת קטנה, אבל לא... גם אני הסתכלתי על העיתונות האמריקאית, נגיד גם בניו יורק, למשל, אז יש את הניו יורק טיימס ואת הדיילי ניוז שגם עבר לבעלות יותר זה, ויש את הניו יורק פוסט, הבדל עצום במיצוב של הדברים. בוא נהיה פרים, אנחנו הפסדנו את הקרב ההסברתי, במלחמת 74, נגמר הסיפור. אנחנו לא יכולים לנצח, זה הכל התהפך. הדוד, הגוליית, הכל התהפך. במיוחד במקרה הזה אנחנו מפסידים. איך במלחמת? שבדרך כלל רצחו אותנו במלחמת. יפה, במלחמת זה הפעם האחרונה שניצחנו. מאותו רגע אנחנו רק מפסידים. אין, נונסטופ. אנחנו מפסידים, במיוחד בתמונות האלה. אנחנו מפסידים. אני חושב שאנחנו לא צריכים להמשיך ולראות. אני חושב שאנחנו לא צריכים להמשיך לראות. נכון, זה מה שאני חושב. מותר לא לחשוב ככה. בטח. בטח, לך תעמוד שם ותחשוב ככה. מה במקום היית? אני שואל אותך, אתה יודע מה? אני שואל אותך. אני שואל אותך, אתה יודע מה? אני שואל אותך שאלה. ואחי ואחי הוגנות, ישב פה אתמול יריב אופנהיימר, שאלתי אותו אותו דבר. אוקיי, לא יריב. מה אתה עושה? יש לך פטנט אחר איך לעצור 40 אלף איש? עצרנו יפה מאוד את הגדר בכל אזור כרם שלום. תבנה חומה, סגור את ה... אבל אין עכשיו חומה, עכשיו היה לך אירוע. מה היית עושה? מה היית אומר לך ילדים? מה היית אומר לילדים בגן, בגנים של עוטף עזה? אנחנו יודעים מה המצב, אנחנו צריכים לעשות איזשהו מעשה ולדאוג שזה לא יקרה. זה למחמח, זה להגיד לעשות מעשה. אני גם חושב, לעשות מעשה זה לבנות חומה, לדאוג... אחרי זה יהיה חומה, עכשיו אין חומה. להפסיק לייבש את המשני הכיוונים גם מישראל וגם מצרים. אז מציעים להם פירוז, הם לא מוכנים. בגלל זה אנחנו לא מצליחים. תודה רבה. קודם כל, אני זובידה. התמונות האלה... אני זובידה. זובידה. התמונות האלה נפלאות לישראל. אנשים בעולם... אני לא מסכים איתך. אני מבין, אני מבין. כל העולם לא מסכים איתך. אנשים בכל העולם רואים את זה ומכבדים את ישראל. רואים המדינה הזאת רצינית. אתה יודע, זה קטע, אני שמעתי אותך. אותם אנשים שכל הזמן אמרו שלמדינת ישראל צריך שיהיה גבול. מספיק עם העניין הזה שיהודה ושומרון. אין לנו גבול. יש פה גבול. מדינת ישראל, יש גבול ברור, גבול בינלאומי. הוא לא בינלאומי, הוא לא גבול. כדאי שכן, הוציאו את התוחמת הצבאית בגלל זה. קצת עובדות, לא סיימתי. לפחות, אם אתה היית מוציא עכשיו ספר על גבולות, והיית בודק את העניין, הייתי מסכים. רגע, זה לא הגבול הבינלאומי. לא, זה הקו הירוק. זה לא נמצא. אני מבין שהטיעון חלש מתחיל להריג על המציאות. הבנתי, עכשיו, הדבר החשוב הוא, שלפני שמדברים על החוץ לארץ, וכן דובר צהל עשה טעות, הוא היה צריך לה... המידע היה בידיו, הוא לא היה צריך לחכות שדובר חמאס יגיד את זה, איש חמאס, צהל היה צריך להוציא את זה, זו הייתה טעות. אבל הבעיה הגדולה היא שבתוכנו קמו אנשים שכבר פעם הם היו מגנים על אנשי פתח ביהודה ושומרון, עכשיו הם כבר מגנים על אנשי חמאס, על החנאות הכי גדולות, קמו אנשים בתוכנו ומגנים עליהם. זה טירוף. אני זובידה, למה לא לראות את מחבלים? אמרו בחדשות. למה לא לראות את מחבלים? תראו להסברה, בוא, אני אתן לך נקודתי. עזוב, חייבים. חייבים לראות את זה. אתה לא עונה. אתה לא עונה. חברים, אתה לא עונה. חברים. אני כן. חברים. חברים, אתם המשחק, תסתכלו. שמעון. תנו לי להציע מה של ממשלת ישראל. קודם כל, מצווה גדולה לראות בכמה שיותר מחבלים, זה דבר ראשון, ואני מתחבר
לשימון, צריך להפיץ את התמונות האלה, זה ההסברה הישראלית הכי טובה. מחבלים מתים, אנחנו חזקים, אחלה. מעולה. אבל אני גם אתן טיפ למשרד ההסברה הישראלי. כשאני הייתי נער, באמת באו כל מיני עיתונאים, תקפו אותי, לא היו בהגינות. קצתי יומן. יש לי אומן. עד היום אגב אני הולך עם זה. עיתונאי שבסדר איתי מקבל סיפורים. עיתונאי שלא בסדר איתי, אני מחרים אותו. ילך מכאן. למה שעיתונאי זר לדוגמה ייכנס לנסיבות עיתונאים? כשהוא מלכלך עלינו. להוציא אותו, להרחיק אותו, החוצה.